ערב טוב, זכות להיות פה הלילה ברמלה, בסערה הגדולה. כתוב בחז"ל, יפה שעה אחת בצער ממאה שלא בצער. זה לא סתם מילים. זאת אומרת, בן אדם שמגיע בתנאים כאלה לשיעור, נחשב לו כמו שהלך למאה שיעורים. שווה היה, לא? איזה טרחה זה לנסוע 100 פעמים, לחזור, למצוא חנייה. בפעם אחת אתה קצת מתרטב, קצת רוחות, כן? ובסופו של דבר נחשב לך כמו 100 שלא בצער. ראיתי היום דבר מזעזע פה בארץ, ממש מוריד לך את כל האנרגיה. הנהלה של בית ספר ברמת השרון פרסמו שכמעט אין ילד אחד בבית הספר שלהם שהוא לא מסומם. כולם מסוממים. חלק סמים קשים, אופיות שזה הרואין, כדורי שינה, מסניפים, וחלק גרס, שגם כן זה דופק את המוח. הם קוראים לזה סמים קלים, אבל זה ממש לא קל. זה פוגע בתאי זיכרון, זה פוגע ביציבות של האדם. יש לו רוגע גדול, ואז שהוא צריך שוב, יש לו התפקעות עצבים. בן אדם הוא מעוצב ללכת בדרך הממוצע. ברגע שהוא הולך לקיצוניות לצד אחד, קיצוניות לצד השני, ככה החיים שלו הם הלוך, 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 יורד, עולה, יורד. זה לא, כמובן שזה לא איך שהשם רוצה, כן. אז זה כבר, הם כבר קיבלו את זה כעובדה. לא מנסים כבר, ברוב העולם כבר עושים את זה חוקי. איך אומרים? נכנעים לעולם. מה יעשו? מעניין, כשזה מגיע לכבישים, הם לא נכנעים. שכל המכוניות נוסעות מהר, אחד מאלף לא נוסע לפי החוק. הם אף פעם לא מוותרים, כי זה משאבת כסף. סמים, זה לא משאבת כסף, אתה צריך להוציא כסף. אז פה נכנעים לפושעים, לעבריינים. הבנתם מה אני אומר או לא? בכביש, דוגמה, אומרים לך, תיסע 100 קמ"ש. מי נוסע 100 קמ"ש? 120, 130, 140, כבישים פתוחים, גדולים. אז אנשים עוברים על המהירות, אז הם כל הזמן שמים להם מצלמות, מתחבים להם, משטרה, זה, תופסים, שלילת רישיון, נהיגה מונעת, כל הדברים האלה. למה? אנחנו רוצים כסף, לשדוד את הציבור. אז אם הציבור לא מתנהג על פי החוק, שישלם. למה בסמים הם נזכרים? חוטא ונזכר, חז"ל אומרים. מה, בן אדם שעושה חטאים מגיע לו שכר? אז אותם אלה ששודדים אנשים על זה שהם נוסעים קצת מהר, אותם אלה נכנעים לכל מיני עבריינים שמעשנים סמים, או הם קוראים לזה סמים קלים. זה המציאות, רבותיי. אז עכשיו, החלק המעצבן בכל העניין, היית חושב, טוב, תראה, זה רמת השרון, זה ילדי שמנת, כולם עשירים, אז יש להם כסף לסמים האלה. אז זה כנראה בגלל זה. אולי במקומות אחרים זה לא ככה. אז הם כותבים שם בכתבה שהמצב הזה הוא בכל בתי הספר בארץ, חלק קצת פחות חמור, אבל בכל בתי הספר בארץ יש סמים. מגפה ארצית. כמעט כל הילדים מסוממים, ויש שם דילרים שמוכרים להם, והכל דרך פייסבוק, דרך טלגרם, ו... דרך וואטסאפ, יודעים ממי לקנות, נורא והיום, פשוט נורא והיום. ואלה כבר אין, הם כבר לא פוחדים, הם יודעים, המשטרה תתפוס, נו, מה יקרה? מה יעשו? באמריקה זה כבר יותר גרוע מפה, למה שם, פה עוד יכולים עוד לעצור בן אדם, לסבך אותו, אם הם באמת רוצים. באמריקה הוציאו חוק, השמאלנים, כל פעם שחשבת שהם הגיעו לשיא הטמטום, הם מפתיעים אותך מחדש, שמאלנים. פשוט לא נתפס, רמת הטמטום שלהם היא פשוט לא מובנת. הוציאו חוק באמריקה שזה לא פייר לעצור בן אדם ולשחרר אותו בערבות. למה? מה, העשירים תופסים אותם, הם מפקידים דמי ערבות, והם יוצאים, והעניים אין להם דמי ערבות לשלם, אז הם נשארים במעצר עד המשפט? זה לא פייר. מהיום והלאה משחררים את כולם.
בלי ערבות. זאת אומרת, השוטר עכשיו תפס אותך, עשית שוד, שוד, עוצר אותך, עוד הוא לא גמר למלא את הדוח משטרה, השופט כבר שחרר אותך. אז מה נהיה? הגענו למצב שמפקד משטרת קליפורניה, כל לוס אנג'לס, מיליונים יש שם, יותר גדולה מישראל פי 3-4, הודיע בחדשות לפני כמה ימים, אני מבקש מכל מי ששומע אותי לא לבוא ללוס אנג'לס בחגים של הגויים עכשיו, זה ב-25 לדצמבר ומה שנקרא סילבסטר ב-1 לינואר, לא לבוא לקליפורניה, אנחנו לא יכולים להגן עליכם. אין למשטרה את היכולת להתמודד עם הפשע פה. שמעתם כזה דבר? זה בערך דומה למה שקורה בלוד. אין משטרה. משטרה עובדת בשביל הערבים. מקבלים מסכורות מהערבים, מכל הכנופיות פשע. וכשהם צריכים לבחור בין הערבים ליהודים, הם בוחרים לטובת הערבים, כי הם מפרנסים אותם, אכפת להם מהיהודים. הערבים נותנים להם כסף, 20-30 אלף שקל, הוא מקבל חוץ מהמסכורת. כדי לעזור להם עם הפשע ועם הסמים ועם הפרוטקשן, להזיר אותם מתי שעומדת להיות פשיטה, כל מיני דברים כאלה. השחיתות הגיעה לרמות שזה שאתה חושב שהוא זה שאמור להגן על חייך, יכול להיות האויב הכי גדול שלך. יכול להיות השוטר הבן דוד שלך. שוטר הבן דוד שלך יעזור לישמעאלי לבוא להרוג אותך. בשביל כסף, בצע כסף. זה מה שקורה פה. מה אתה מצפה אם הדג מסריח מהראש? ראית את הליצן הזה, איך הוא בגד בכל הבוחרים שלו והלך עם האחים המוסלמים. קרא לעצמו ימני, ביבי שמאלני לעומתי. אני לכם במחבלים, המשפחות שלהם יש להם פה פיקניק. לפני כמה ימים הוא הצביע נגד גירוש משפחות של מחבלים. אחרי ששנים הוא נבח, הנבל הזה, נבח בלי הפסקה. אמרתי באחד הדרשות, אני לא הייתי תולה אותו כמו שמגיע לו. הייתי מכניס אותו לגן ילדים, עם ילדים בני 3 ו-4, נותן לו סוכריה על מקל, שישחק עם הילדים, שם הוא שייך. לא שייך להניש כזה ליצן, זה ילד. ילד מגודל, זה ראש ממשלת ישראל. עבדים משלו בנו פורק אין מי אדם. אנשים חושבים, אם לא תלמד תורה תהיה רשע. זה נכון, אבל היום זה כבר לא עניין של להיות רשע או צדיק, זה כבר עניין של פיקוח נפש. לא תהיה רשע, תהיה מת. תהיה מת. אתה תמות, הילדים שלך ימותו. כבר לא כמו שהיה לפני 40 שנה שההורים שלנו חיללו שבת. אבל כמעט אף אחד לא התגרש, כמעט אף אחד לא היה נרקומן, לא היה כמעט אחד מאלף שהיה לו קעקוע. מי הלך פה עם הגילים? אני שהייתי ילד, מי שם הגיל? אם אחד יעז לשים הגיל, כל העיר קראה לו הומו. לא היה כזה דבר, זה היה, אני אומר לכם, לא היה. אני זוכר שזה אחד עם שפם, שם הגיל, ישר אבא שלי אמר לי, הייתי הולך לקחת ממנו תקליטים, הוא היה גר בכניסה לידינו. היה לו הרבה תקליטים, אז היה תקליטים גדולים. איך שאבא שלי ראה אותו ברחוב עם הגיל, תיזהר לו לדרוך אצלו יותר. איך זה ייתכן כזה דבר? אנשים היו בשוק. ילד בכיתה ח' התחיל לעשן סיגריות אצלנו בבית ספר, כל ההורים נבעטו, הזהירו את הילדים שלהם, תיזהר לו להתקרב אליו לפושע הזה. בכיתה ח' התחיל לעשן סיגריות. זה היה רבותיי לפני 40 שנה. כן? 40 שנה. ותראו מה קרה. הנה, התקיים בנו הפסוק, 40 שנה עקות בדור, ואומר, עם תועה לבב הם, והם לא ידעו דרכי. מה זה עם תועה לבב הם? מה פירוש הפסוק הזה? מה זה 40 שנה עקות בדור? אתם אומרים את זה כל ליל שבת, בקבלת שבת. מה זה 40 שנה עקות בדור? מה פירוש המילה עקות? לא יודעים. כמה אלפי פעמים אמרתם את זה? לא עניין אתכם מה אתם אומרים? מה זה 40 שנה? 40 שנה מבינים, ברוך השם. זה עברית פשוטה. מה זה עקות בדור? יפה מאוד. עקות מלשון את קוטט. אני הולך איתם ראש בראש, קרבות. במקום שישתפו איתי פעולה וישמעו בקולי כל דבר ויכוחים. מלחמות.
כל דבר, מלחמות, מאומות, 40 שנה עקות בדור, אני במלחמה איתם, במקום שיחנאו לי וישמעו בקולי לטובתם, מה הם עושים? כל דבר, מאומות, מרידות, הפגנות, כמו שהיה במדבר, 40 שנה, קורח ועדתו, דתן ואבירם, מי מריבה, כל הדברים האלה שקרו. ואומר, מסקנה, עם טועה לבב הם. מה זה עם טועה לבב הם? מה זה עם טועה לבב הם? מתהפכים אחרי הלב שלהם. יש טועים בתת ויש טועים בתף. מה ההבדל? טועים בתת זה עושים טעות. 2 ועוד 2 כתב 5 בטעות. ויודע שזה 4, רגע של חוסר ריכוז, טעה כתב 5. זה נקרא טעות. פנית ימינה במקום שמאלה, זה טעות. מה זה טועה לבב הם? שואלים, תהיה. מלשון תעתוע. תעתועים, השטן מתעתע בהם. לא יודעים ימין, שמאל, מה האמת, מה שקר. אז אם אז היה ככה, מה תגיד היום? פי מיליארד יותר גרוע. זה עוד דור שראה את יציאת מצרים, ראה את קריאת ים סוף, ראה את הניסים, יורד לו לחם מהשמיים, שמעו את משה מדבר עם השם במעמד הר סיני. ומה קרה אחרי זה? 40 שנה עשו את כל מה שעשו. והיום זה לא דור ששמע את השם ולא ראה את הניסים של יציאת מצרים, והם כל הזמן תחת שטיפת מוח מסיבית של אנשי השמאל ושל כל הסוטים למיניהם במדינה הזאת. והיום פרסמו שהשיעור הכי סנו בבתי הספר זה שיעור התנ"ך. כשאני הייתי ילד מאוד אהבנו תנ"ך, סיפורים, דוד המלך, שמואל, שלמה, מאוד היינו אוהבים את זה. כי לא היה לנו את כל הזבל שמכניסים לילדים בראש. לא היה לנו את כל זה, אז מה? זה היה בשבילנו, איך אומרים, במקום סרט. לשמוע דוד, זה, כל הדברים האלה, מה היה? מלחמה, פלישתים, אברהם, שרה, ישמעאל, כל הדברים האלה, זה היה, היינו לומדים את זה כסיפור. היום יש לילד את כל הזוהמה של האינטרנט, כל שנייה דוחפים לו משהו לראש, דברים מרגשים, כמו סמים. מה זה הדברים האלה? כל הצבעים, כל הפיצוצים, כל המלחמות, כל הדברים האלה. זה משתלט לו על המוח. אז הוא כבר לא יכול עכשיו לראות שיעור בתנ"ך, זה משעמם אותו. מה אכפת לו מצדיק, מרשע? אכפת לו, זה מעניין אותו בכלל. לא רק זה, גם עיוותו לו את כל אמות המידה. מבחינתו הומו זה צדיק, ומי שמתנגד להומו אם הוא רשע וחשוך. ככה שטפו לו את המוח. אז הוא לצדיק קורא רשע, ולרשע הוא קורא צדיק. כתוב מצדיק רשע ומרשיע צדיק, תועבת השם גם שניהם. אחד שעל צדיק הוא אומר שהוא רשע, אז הוא תועבה בעיני השם. אחד שעל רשע הוא אומר שהוא צדיק, הוא גם תועבה בעיני השם. אז מילא, רוב החילונים בארץ מעריצים את הרשעים ושונאים את הצדיקים, כמו שהגמרא במסכת סוטה אמרה. יראה חטא ימאסו, לפני ביאת משיח יהיה כזה מצב בעולם, הקדוש ברוך הוא מסנן את האמצע, אין בן דוד בא אלא בדור שכולו זכאי או כולו חייב, הכוונה על הבן אדם. או הבן אדם כולו נהיה צדיק ירא שמיים, בן תורה, או שהוא נהיה גוי גמור. אין יותר חצי גוי, חצי חרדי, אין כזה דבר. זה היה 40 שנה פה במדינה. היו הרבה מסורתיים, צמים בכיפור, לא אוכלים חמץ בפסח, עושים ליל הסדר, עושים קידוש בשבת, אוכלים כשר, לא נוגעים בחזיר, לא העיזו לעשות קעקועים, עשו ברית מילה, היום כל המוסכמות נשברו. כבר יש כאלה לא עושים ברית מילה, יש כאלה אין להם מזוזות בבית, אוכלים מכל הבא ליד, אוכלים בכיפור, אוכלים חמץ, מכניסים חמץ לבתי חולים, זאת אומרת, כל המוסכמות נשברו. האמצע מסתנן, או שמקשיב לדרשות וחוזר בתשובה, או שנהיה איש מרץ. או מצביע ליאיר לפיד. עשיתי את החשבון, 3.5 מיליון, 3.5 מיליון אנשים במדינת ישראל הם שונאי השם, שונאי התורה, שונאי רבנים, שונאי מוסר,
אוהבי תועבה, אוהבי שקר. זו המציאות. אתם רוצים לעשות את החשבון או שחבל על הזמן? לפיד, 18 מנדטים, זה קרוב ל-900 אלף איש. אביגדור ליברמן, 6 מנדטים, 6 או 7? 6. גם כן קרוב ל-300 אלף איש. וכבר 1,200,000. מרץ, 6, עוד 300 אלף, זה כבר 1,500,000. העבודה, 7 מנדטים, 350 אלף, כמה זה? 1,850,000. מצביעי גנץ, אף אחד מהם לא חרדי ולא אוהב חרדים, כמה הוא? 7, 8, כמה הוא קיבל? 9? 8? עוד 400,000. כמה אנחנו כבר? 2.35, נכון? מה עוד יש? יש עוד כמה, נו, תזכירו לי. גדעון סער, גם כן ליצנות, כמה? 5? זה עוד 250,000. קיצור, 2.6. תוסיף את המחבלים, הערבים, שני המפלגות, יש לך פה במדינה מעל 3.5 מיליון אויבי השם, אויבי יהודים, אויבי יהדות, אויבי התורה ואויבי המדינה. חלק מהם לא מבינים שהם אויבי המדינה, אבל הם אויבי המדינה. הם מביאים חורבן על המדינה. כמו שאמר סגן ראש המוסד, הגאון במרכאות כפולות, שהגיע הזמן שראש המוסד יהיה ערבי. אתם צוחקים? צריכים להתעלף עכשיו, שכאלה ליצנים שולטים בכל מדינת ישראל, שהחיים של כולכם בידיים של הליצן הזה, שאם היה בידו הוא היה תופס איזה ערבי עכשיו מיפו או מחיפה או מאקו, אלה שירו עלינו פה בלוד, אומר לו בבקשה. אז תגידו, לא, אל תגזים, הוא לא עד כדי כך מטומטם. הוא היה בוחר איזה דוקטור, זה מישהו בבית חולים רמב״ם, מישהו בבית חולים קפלן, הוא לא היה מביא אחד מלוד שיורה עם אקדחים, נכון? ככה הייתם אומרים. תסתכלו בדפי פייסבוק שלהם בזמן שהערבים ירו בלוד. דוקטורים מבית חולים וולסון. אתה רואה מה זה? לא יאומן. כן. אתם שומעים? אז הרופאים, רופא ערבי בוולפסון, יכול להיות שהוא טיפל בכם. וולפסון זה פה, בחולון, יפו. כן, בית חולים וולפסון כותב בדף פייסבוק שלו, הגיע הזמן לעשות ג'יהאד ליהודים. הוא רופא שמטפל ביהודים. באים אליו יהודים יום, מי יודע כמה הוא הרג כבר עד היום. שם להם דברים, מי יודע, מי יודע, אם יפתחו ועדת חקירה, אני לא אתפלא אם הוא הרג 20, 30, 40 גם. שם להם כל מיני דברים בתוך הזה, ניתק להם רגע את החמצן וחיבר. הוא כותב בדף שלו שהגיע הזמן לעשות ג'יהאד, להרוג את כל היהודים. אז מה אתה מצפה, להפקיד את החיים של היהודים בידיים שלו? ואני מתערב איתכם שלא עשו לו כלום, שהוא עד עכשיו רופא שם. אפילו עזרה הוא לא קיבל. למה? השמאל משתף איתם פעולה. ששואלים אתכם מי האויב המסוכן, החמאס, החיזבאללה, הג'יהאד, כמובן שהם מסוכנים, הם צמאי דם והם אנשים אכזרים מאוד, זה ברור. אבל בלי השמאל הם לא היו מצליחים בכלום. מי שהביא אותם עד הלום זה אנשי השמאל, שמרץ וחבריהם ויאיר לפיד וכל הליצנים האלה. ועכשיו גם בנט בראשם. הם הביאו אותם להשתלט על המדינה ולאיים פה על 3 מיליון אנשים שעוד נשארו שפויים, שרוצים יהדות, שרוצים חגים, שרוצים תפילין, שרוצים מוסר, שרוצים ללמוד תנ"ך, שרוצים, רוצים לחיות לפי בורא עולם. נורא, המצב נורא והיום, רבותיי. אז הוא רוצה שיהיה ראש המוסד ערבי, שכל הסודות, כל המרגלים, כל סודות המדינה, כל המשטפים שיש לנו בעולם, כל הדירות מסתור, הכל ייפול. אתם יודעים מה ארצות הברית עושה בשביל שלא ייפול מידע הכי קטן של ה-CIA בידי אף אחד? היא הורגת אזרחים שלה. עשרות פעמים ארצות הברית חיסלה אזרחים אמריקאים שהיה חשש שדרכם האויב יגלה על כמה סוכנים של ה-CIA שנמצאים בכמה מדינות. חסלים את האמריקאי בלי חשבון בכלל. למה? הם קוראים לזה national security.
ביטחון פנים, ביטחון המולדת, כן? למה? כל אמריקה בסכנה, מה זה פה? איך אנחנו יכולים לסמוך שאחד שהוא אזרח לא נאמן, יש לו את האינפורמציה הזאת, הוא ימכור את זה לסוכן זר, ימותו לנו עשרות של מרגלים, מיד מחסלים, מורידים גם בניין אם צריך. National Security, מטוס גם יורידו, עם 100 איש בתוכו, עם המדינה שלהם נחשפת לזה זה, ופה רוצים ככה חופשי לתת את זה, הנה בוא אחמד, בוא תהיה ראש המוסד. אתם יודעים מה יקרה פה? תוך 3 חודשים המדינה גמרה, סופית. סופית. השלטון נופל, הצבא נופל, הכל נופל. ישחטו פה אלפי מרגלים בכל העולם. יפנו אותה רשימה לאיראן, לרוסים, לכל מיני כאלה. אתה יודע מה יקרה? כל שעה תשמע, חיסלו 2 פה, 4 שם, 10 שם, פיצצו דירה פה, פיצצו מכונית שם. מה אתה חושב, האיראנים פריירים? יש איזה אחד, שלח לי לפני יומיים, מוצא שבת זה היה, שולח לי, שהרב הראשי של איראן אישר אותו בפייסבוק. שלח לו חברות, והוא שלח לו שהוא מקבל אותו. מזל משמיים יש לבחור הזה שהוא יצר איתי קשר. אמרתי לו, תיזהר, טמבל, שלא תשלח לו שום הודעה. הכל הם עוקבים, כל הודעה הם מסתכלים, רואים עם מי הוא בקשר. הרי הוא מדבר כל הזמן נגד המדינה, מה? הוא חרדי, מה יש לו נגד המדינה? מה, הוא אוהב את המוסלמים, שונא ישראל? ודאי שלא, יש לו אקדח לראש. אתה חייב לעבוד בשביל ממשלת איראן ולדבר נגד הציונות וללכלך על הצבא ועל היהודים. הוא הרב הראשי של איראן, מה, מילה אחת לא במקום, ישחטו את כל המשפחה שלו. עכשיו אני אומר, תזהר לא לדבר איתו, שהוא אומר לי, אני אשלח לו דרשות שלך. אמרתי, תוך 24 שעות יחסלו את כל המשפחה שלי, טמבל. שלח לי דרשות, מה אלה פריירים, מה אלה, אצלם אין שמאלנים. תגיד משהו נגד הדת המטופשת שלהם, יפוצצו לך את כל הבניין. אי אפשר להתעסק איתם, זה לא... כמו להגיד לאריה, אל תאכל את הכבש. אמרתי, תזהר, שלא תשלח שום דבר. הם בודקים מי אתה, מה אתה, יבדקו אם היית בצד, הכל. דבר מוליך לדבר, מה אתה חושב, פריירים, האיראנים זה לא... גרים פה בחאן יונס. יש להם מרגלים בכל העולם, יש להם הרבה כסף, יש להם גם, הם גדולים גם בהייטק. הם מבינים, בסייבר. כל יום הם מתקיפים פה את המדינה. אתם יודעים שהסינים התקיפו עשרות אלפי פעמים מוסדות בישראל בשנים האחרונות? עשרות אלפי פעמים. כל הנזקים שאתה שומע, הפסקה פה, שם, כופר, זה הרבה הסינים עושים. הם לא פריירים, כולם חושבים, רק אנחנו חכמים. כל הגויים פריירים, לא יודעים כלום. חסר גויים גאונים במחשבים? חסר כאלה, מה? בסיה יש פריירים, מה אתה חושב? הם לא יודעים דברים. אז גם למדינות אחרות יש. בקיצור, רבותיי, עוד דבר הוא אמר הטמבל הזה או מישהו אחר, הגיע הזמן להכניס טייסי קרב ערבים לחיל האוויר. לא יודע איזה מהם יותר חמור, שיהיה ראש מוסד ערבי או שיהיה טייס קרב ערבי. אתם יודעים מה זה טייס קרב ערבי? הוא יטוס על F-35. אתה יודע כמה פצצות וטילים אפשר להמיס על המטוס הזה? בטיסת התאבדות עכשיו. עכשיו חוץ מזה תגיד, מה, כל הערבים הם שונאי ישראל? כולם שונאים את המדינה? חלק מהם אוהבים את המדינה, טוב להם פה, נכון? לא מכחיש, מה שאמת אמת, אני לא דו פרצופי, מה שאמת אמת, יש ביניהם אנשים טובים שהלוואי שהיה פה שקט וכל אחד יחיה בפינה שלו ושלום עלייך נפשי, אבל גם הם סכנה גדולה, כי בא לו אחד מהחמאס עם אקדח לראש, יא בוגד, יא כלב, אתה אוהב יהודים? אתה יהודי אתה, אתה בוגד בעם שלך, עכשיו אתה תעלה עם הטיסה במקום ללכת להפציץ בסוריה, בזמן שאתם עולים, אתה תסתובב ותוריד את מדייני עזריאלי. ואם לא, נשחט לך את כל הילדים ואת ההורים שלך. מה אז תעשה? מה תעשה אז? בן אדם שעכשיו רוצה לשחוט את הילדים שלו, הוא יפוצץ חצי מדינה, מה אכפת לו? הוא יוריד לך כמה טילים פה, בום, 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 5-10 בניינים נופלים, 10,000 הרוגים, הלכה המדינה. שריפה בקרמל, כמעט המדינה הלכה. שריפה בקרמל. מה? מצב כזה הוא
למה לא? למה? הם מדברים עכשיו על לתת לערבים להיות... בהתחלה אמרו, ניתן לנשים להיות טייסות קרב. אתה יודע מה זה לתת לאישה להיות טייסת קרב? לא שהיא לא מוכשרת. לטוס, היא יכולה לטוס טוב מאוד. אולי גם היא יודעת להפציץ טוב מאוד. סך הכל כמו להיות טוב במשחקי מחשב, או שאתה טוב או שאתה לא טוב. אבל מה יקרה אם היא תיפול בשבי? לא נכון. גבר ייפול בשבי, הוא יכול להחזיק מעמד בלחץ נפשי. אישה, הפחד הכי גדול שלה, איך שהיא נופלת בשבי, שלא יאנסו אותה. אין דבר יותר מפחיד אצל אישה. היא מוכנה לתת הכל, רק שלא ייגעו בה המחבלים. אתה יודע מה זה ליפול עכשיו בידיים של איזה לבנוני או של איזה סורי בסוריה, בחורה, ועכשיו כל הערבים מסתכלים עליה ככה, אז בעיני זימה, הרי שטופי זימה הם. היא תיתן את כל המדינה רק שלא ייגעו בה. גבר עוד יכול להתאבד גם למען המדינה. יבלע איזה כדור, יערוג את עצמו. אבל הם, זה בעיה. התורה אמרה שאפילו אישה פסולה לעדות. למה התורה אמרה? מה, אישה לא יכולה להעיד אם מישהו רצח או מישהו חילד שבת? אישה יכולה להעיד, נכון? היא לא פחות חכמה מגבר. הגמרא אומרת, נשים יש בהם בינה יתרה. להפך, יש לה את החוש השישי שאין אותו לגבר. אז מה הבעיה שאישה תעיד? התשובה, יש לזה שתי תשובות. א', לחץ נפשי. נשים פועלות מן הרגש, ככה השם ברא אותם. זה לא מגרע. יש בזה גם הרבה יתרונות. כיוון שהן פועלות מן הרגש, קל מאוד לתמרן אותם, מניפולציות, לתמרן אותם נפשית. וגם עוד דבר, שהקדוש ברוך הוא לא רצה שאישה תתבזה בחקירה נגדית. יתחילו למצוא עליה כל מיני דברים, מה, בואי, אנחנו יודעים בדיוק מי את, הנה, תראי, הוא היה איתך, הייתי מהוא, יכולה להיות אמא לילדים, זה דבר נורא זה. לא כמו היום, אישה מתרברבת שהיה לה 500 חברים. אשת העולם הגדול. פעם, עם אישה, חלילה, ראו אותה מדברת עם גבר, אף אחד לא רוצה להתחתן איתה. שלא לדבר אם היא לא בתולה, גם אצל הגויים אף אחד לא רצה להתחתן. גם היום אצל הערבים, אם אישה לא תהיה בתולה בזמן החתונה, אף אחד לא ירצה אותה. אף אחד. אצלם זה עדיין נשאר ככה. רש"י כותב לפני 900 שנה בצרפת, שכל הגויות בתולות. בזמנו. למה? הן עושות את כל העבירות בסתר, אבל הן דואגות להישאר בתולות, כי אם לא, הן לא יכולות להתחתן. הוא חי בצרפת, הוא ידע מה הולך שם. אתה מבין? אז מה אתה רואה? שחשוב להם. אני תמיד אומר, מה אתה חושב? שהקדוש ברוך הוא בורא בן אדם. הוא בורא אותו סתם. כל איבר בגוף יש לו משמעות ותכלית. אין דבר שהוא לא שימושי. אין דבר. אולי אתה לא תמיד יודע מה הוא עושה, אבל הוא ודאי שימושי. כי השם לא בורא שום דבר סתם. לכל יצירה יש תכלית. עכשיו, ברגע שהקדוש ברוך הוא עשה לאישה בתולין, מה הוא רצה בזה? לגבר אין בתולין. הוא יכל לעשות גם גבר עם בתולין. למה רק לאישה הוא עשה? תשובה פשוט מאוד. גבר מותר לו לשאת כמה נשים. אין לו בעיה עם זה. יכול להתחתן איתה ואיתה ואיתה. התורה התירה. לכן אין משמעות חמורה אם גבר כבר היה עם אישה קודם או לא. אבל אישה היא מיועדת לאחד. ולכן קוראים לו בעלה. א', זה שיבעל אותה לראשונה, וזהו. שתיים, הוא הבעל, בעל הבית שלה, קונה אותה בכסף. לכן יש קידושין, קונה אותה בשטר או בכסף וכו'. ודבר שלישי, מה זה בעל? באנגלית זה נקרא husband. אבל פה, בעלה, זה הכוונה, כמו שאמרתי, א', הוא זה שהיא חיה איתו, ב', זה שבועל אותה, וג', זה שקנה אותה בכסף. במילה בעל, זה כבר מראה לך את המהות של הגבר. ולכן אצל האישה יש סימן היכר, כדי שגבר יוכל לדעת ולא להסתמך על הסיפורים שלה, כי הרי ברור שהיא לא תודה. אם לא היה בתולין אצל אישה, איזה אישה בזמנם, אז, הייתה הולכת לפגישה עם בחור, צדיק, ירא שמיים, הוא אומר לה, אני מקווה שאף גבר לא נגע בה. ודאי, הגזמת, זו שאלה מעליבה. בטח שלא, מה, חס וחלילה, אני דתייה, מה, אני מבית יעקב. מה עכשיו, תסמוך על המילה שלה? ודאי הרי שהיא תשקר. לא רק זה, אני אגיד לך יתרה מזאת. אתם יודעים, בפדיון הבן צריך לפדות את הבן הבכור שנולד, פטר רחם, הראשון שיצא מהרחם, לפדות אותו מהכהן.
נותנים לכהן 5 מטבעות כסף טהור, והכהן מקבל את המטבעות, ובזכות זה הוא משחרר לך את הבכור שנולד. כי כל בכור נולד עם קדושה, כביכול הוא שייך להשם, שייך לכהנים, לבית המקדש, כן? אז עכשיו מה עושים? נגיד עכשיו אישה עברה הפלה. היה לה חבר, עשתה איזה מעשה, עברה הפלה. עד הגיל 18, 17, עכשיו היא הולכת להתחתני, עכשיו היא חזרה בתשובה, היא חרדית לגמרי, בחורה טובה, צנועה, איך אומרים? חרטת מאוד על מה שהיא עשתה, והיא עכשיו יוצאת עם בעל תשובה צדיק, בן תורה, יוצאת איתו ומתחתנים. מתחתנים. הוא יודע שהיא לא הייתה בתולה, הוא מבין שהיא בעל התשובה, נכון? אבל עכשיו מגיעים לפדיון הבן, נולד לבן, כעבור 30 יום, קוראים לכהן, הכהן שואל אותה, הבן הזה, זה הראשון שיצא לך מהרחם? התשובה היא לא. כבר יצא לה אחד מהרחם בזמן ההפלה, היה לה אחד ברחם, זה לא הבכור. הבכור נרצח. זה השני כבר. זה לא משנה מתי? או שוחרר שזה מתחת ל-40 יום? לא, אם כבר היה לה תינוק ברחם, נגמר הסיפור. זה כבר השני. אז עכשיו, מה היא תגיד? ליד כולם, כל האורחים, הדודים, ההורים שלו, מה היא תגיד? שעשתה הפלה? או שיש לה ילד באיזשהו מקום? עוד יכולים לחשוד שיש לה איזה ילד עם מישהו. מה זאת אומרת לא? מה ההלכה אומרת? מותר לה לשקר. נגיד כן, אבל יעשו ברכות לבטלה. ועל ברכה לבטלה אין מכילה. כתוב את זה בעשרת הדיברות, כי נקה לא ינקה. כדי שבת ישראל לא תתבייש, מותר לעשות ברכות לבטלה. אף על פי שאין על זה מכילה. לא תישא את שם השם לשווא. שמעתם כזה דבר? אז אתה רוצה להעמיד אותה על דוכן העדים? שיעשו ממנה סמרטוט ליד כל העולם? 20 שנה אחרי זה היא לא תתאושש מההשפלה. ולוקחים אחת כזאת, הופכים אותה למפקדת טנק. אני כבר לא מדבר על החוסר צניעות שיש היום בצבא, שעם גברים וכל... אתה יודע, אני לא צריך לספר לך מה הולך היום. כל בוס מנצל את אלה שעובדות בשבילו. אני לא צריך לספר לכם שבכלא פה בצפון לקחו בחורות וסרסרו אותם למחבלים. מי עשה את זה? יהודים, המפקדים שלהם. שלחו למחבלים בנות להשתעשע איתם. שומעים? אתם הייתם מאמינים שאנחנו נגיע לימים כאלה? בסוף אנחנו החשוכים. אלה שעוד נשאר להם קצת מוסר. לא שאנחנו צדיקים גדולים, אני לא בא לטפוח לעצמנו על השכם, אנחנו עוד רחוקים מהאמת של הקדוש ברוך הוא, מכאן ועד סין. אבל אנחנו הרע במיעוטו. ביחס לתמאים האלה, אנחנו באמת צדיקים גדולים. אנחנו היינו מסוגלים לשלוח את בת ישראל למחבל רוצח, שהוא ייגע בה ויעשה בה מעשים מיניים, מעשה מגונה, מעשה סדום. היינו יכולים לישון בלילה על כזה דבר? למה הם עשו את זה? כסף. כולם משוחדים. כולם משוחדים. הכל פה שוחד. הוא מקבל מהם כסף. חסר להם כסף. איראן מציפים אותם. קטר מציפים אותם. כל אחד מהם זה מפקד כנופיה. הכל יש להם. תראו איזה שולחן הם פותחים בכלא. הלוואי עליכם שולחן שבת כמו שהם אוכלים. בתוך הכלא. ראיתם את הכתבה שעשו פה? אני ידעתי שיש להם פיקניק, אבל לא חלמתי איזה מלון, 5 כוכבים קטן לעומת התנאים שלהם. פורסם פעם התפריט שלהם. התפריט? לא נתפס. 80% מעם ישראל לא יכול להרשות לעצמו כזה אוכל. חומוס ולבנה ופיתות ושמן זית וששבש וכל מה שאתה רוצה, כבש, הכל. לא נתפס. לומדים תואר ראשון על חשבונך ומקבלים 2,000 שקל תלוש משכורת. ולהברך שבזכותו אנחנו חיים 270 שקלים ושותים לו את הדם. שמעתם? היה 800 פעם. היה בוער, בוער, בער להם את הקצת לחם והמים שהיה לילדים שלו להוציא להם בכוח מהפה. הם הסכנה של עם ישראל, הילדים הדתיים, הטהורים האלה. הפיות הטהורים האלה שבזכותם העולם מתקיים. אבל לתת לרוצחים השפלים 2,000 שקל, בו שמעתי תלונה אחת עד היום. איך, מה הולך פה? אז עכשיו אנחנו מבינים ביתר סט את דברי...
נכון, אז אנחנו עכשיו מבינים ביתר סט את דברי חז"ל שאומרים שהעולם הזה ביסודו הוא עלמא דשיקרא, עולם השקר. זאת אומרת, מה זה עלמא דשיקרא? כל דבר פה מעורבב בו שקר, כל דבר. גם שיבוא מישהו וייתן איזו דרשה טובה, גם בזה מעורב שקר. לפעמים הוא בא בשביל הכסף, לפעמים זה כל מיני עניינים פוליטיים, לפעמים זה כבוד, רוצה כבוד, כל אחד והשריטה שלו. רואים גם היום שאתה לא, שמישהו לא מסכים איתך, אני רואה על עצמי, אני, ברוך השם, השם זיכה אותי, אז יש לי כל הזמן בעלי תשובה חדשים, כל יום, וחלק מהם מקשיבים לי שנים על גבי שנים, וברגע אחד, בשנייה אחת, הם נהפכו לסונאים שלי, אבל מה זה סונאים? בגלל שאני בעד חיסונים. נהפכו למפלצות, כאילו לקלל אותי, יש מושחת, אתה מקבל מפייזר כסף, איזה דברים כותבים לי, אתם לא, אנשים חולי נפש. אני בתוך תוכי מצד אחד יש לי צער, מצד שני יש לי הקלה. כי מי רוצה כאלה תלמידים חולי נפש? שמסוגלים להתהפך 180 מעלות, זה שלימד אותם את כל מה שהם יודעים, ולהתחיל לגדף אותו ולקלל אותו. אז אמרתי, אתה יודע מה? טוב מאוד, עדיף שיהיה פחות, אבל עם איכות מאשר כל הבררה הזאת. אבל אז התברר לי שאני עוד בר מזל. מילא קיללו אותי, קלו לי למות, על הרב חיים קניאבסקי, גדול הדור מאיימים ברצח. שמעתם השבוע? אימו עליו ברצח. שולחים לו איומים. נרצח את הנכד שלך ואותך. חרדים? חרדים? לאנשים כאלה אפשר לקרוא חרדים? אפשר לקרוא להם בני אדם? עזוב חרדים. בני אדם אפשר לקרוא להם? אתה יודע, אני אספר לך מעשה שהיה בגמרא. היה בגמרא את רבי יוחנן, והוא היה נשיא, הוא חי 120 שנה, והיה לו אחיין מאפיונר, קראו לו אבא סיקרא. הוא היה מאפיונר, ראש המאפיה. באותה תקופה הרומאים עשו מצור על הארץ, 3 שנים מצור. לא נכנס כלום לארץ, הכל, אין כבר, אנחנו, היו 3 עשירים, נקדימון בן גוריון, כלבה סבוע וציצית הכסף. אז 3 עשירים היו, ובכסף שלהם הם פשוט האכילו את כל הארץ. לא היה מאיפה להביא, כן? עכשיו, כשכבר הגיע מצב שכבר אנשים נגמר להם הכל, רצה רבי יוחנן ללכת להיכנע לרומאים. שומעים? אז הוא קרא לאחיין שלו, ראש המאפיה. עכשיו, מה קרה? הרומאים עושים מצור מסביב לחומות של ירושלים, והמאפיונרים עושים מצור מבפנים החומות של ירושלים, שאף אחד לא יצא להיכנע. מי שיכנע דמו בראשו, נמות פה כולם ולא ניכנע לרומאים. אז עכשיו, אוי לי מיוצרי, אוי לי מיצרי. מי יותר גרוע, הרומאים או אלה המאפיונרים, כן? זה כמו ששואלים היום, מי יותר גרוע, חמאס או השמאלנים? מי יותר גרוע? זאת שמדברת, אתן, הפסיכופתית הזאת. היא יותר גרועה או ראש החמאס יותר גרוע? מי יותר גרוע? שאלה קשה באמת, מי עושה לנו יותר נזק? באמת קשה מאוד לענות על כזו שאלה. אז אותו דבר פה עכשיו. יש לך רומאים שאנחנו מבינים מי הם, ראינו שהם נאצים גמורים, הרומאים האלה. מצד שני יש את המאפיונרים שסגרו עלינו מבפנים, שלא נכנע. עכשיו, אחד מהמאפיונרים זה אחיין של רבי יוחנן, אז הוא קרא לו. הדוד קורא לך, הדוד שלך זה הרב הראשי, הוא בא אליו, אומר לו, אני צריך ללכת ולהיכנע לקיסר, ואני צריך ממך עזרה. אתם לא נותנים לנו לצאת. אתה תיתן לי עצה. עכשיו, באותו זמן, היו נותנים רק ללוויות לצאת מהחומה. לוויות, למה? אסור לקבור כהנים בתוך ירושלים, הולכים שם כהנים, אסור לקבור גופות, שלא ילכו בטעות בליד קבר, כן? יתאמרו, בית מקדש, כן? אז מה עשו? את הנפטרים הוציאו, קברו אותם מעבר לחומה. אז את זה הם אפשרו, המאפיונרים. אז הוא אומר לו, תשמע, יש לי רעיון. אתה תשים כמה תלמידים שלך מסביבך,
שיוציאו שמועה שנפטרת. הרב הגדול, רבי יוחנן, נפטר. שים איזה עכבר מת במיטה, שיהיה ריח של נבלה, ותיקח כמה מהתלמידים שלך שיקחו את המיטה עם הגופה שלך, אבל תדאג שזה אנשים שיודעים מהעניין. למה? כי גופה של נפטר אמיתי שוקלת קצת יותר מגופה של נפטר שיש בו, מאדם שיש בו נשמה. נשמה היא כל הזמן שואפת כלפי מעלה, אז היא דוחפת את הגוף כלפי מעלה. ברגע שהיא יוצאת, הכוח הגרביטציה, אין לו התנגדות יותר. בגלל זה גם האדם הוא היחיד מהבעלי חיים שעומד ישר וזקוף. כל שאר החיות מקופפים, קוף, כל, כי אין בהם נשמה. אז לכן, אפילו שקוף נראה מאוד כמו בן אדם, באיברים, הוא מקופף. גם קנגרו מקופף. כל אלה שעומדים על שתי רגליים, תמיד אתה תראה מקופפים כלפי מטה. אבל האדם הוא היחיד שיכול ללכת זקוף, הוא לא צריך לעזר בידיים כדי ללכת. אז הוא אמר, תדאג שרק התלמידים שלך יחזיקו את המיטה, ויוציאו אותך מירושלים כאילו זה גופה, ותצא משם, ואז תלך לקיסר תיכנה. מגיעים לחומה, ואני אעמוד שם. מגיעים לחומה, אז אומרים האנשים, מה זה? זה הרב הראשי נפטר, מוציאים אותו עכשיו לוויה מחוץ לירושלים. אז אמרו, רגע, רגע, בוא נבדוק באמת שהוא נפטר. תן לו איזה סתירה. אחד מהחיילים אמר, תן לו איזה סתירה לראות שהוא באמת מת. אז האנשים אמרו, אתה לא מתבייש? יגידו הרומאים שעיקו את רבם? איך אתה מעיז להציע כזה דבר? כן, מחילה, מחילה. טוב, בוא נעשה חור קטן. ניקח איזה חרב קטנה, נתקור אותו ככה בבטן, נראה רק נוודא שהוא חי. חס ושלום, יגידו הרומאים שאת רבם דקרו. מכאן בא הביטוי, את רבם דקרו, כן? בקיצור, כל מה שהם הציעו כדי לבדוק אם הוא באמת נפטר, מי יעיז לעשות כזה דבר? כבוד. ככה הוא יצא, הוא הגיע לקיסר, אמר לו, תשמע, שלום אדוני המלך. אז הקיסר אמר לו, אני בעיניך המלך, למרות שאני רק קיסר. המלך יושב ברומא. אז פעם התחייבת פעמיים מוות. פעם אחת שאתה קראת לי המלך, ביזית את המלך האמיתי. מורד במלכות. ופעם שנייה, אם אני מלך בעיניך, איך נתת לי 3 שנים לשבת פה לחכות עד שאתה בא להיכנע? אז הוא אמר לו, א', אתה בקרוב תהיה מלך. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא מפיל את עם ישראל ביד אומה שפלה. אם באת עד לכאן עם כל כך הרבה צבא, ודאי שבסופו של דבר אתה תהיה משהו עוד יותר חשוב. תוך כדי שמדברים, הגיע שליח מרומא, המלך נפטר, ואתה נבחרת להיות המלך. והוא אומר לו, זה שלא באתי להיכנע, זה לא שלא רציתי, המאפיונרים לא נתנו. בקיצור, ראו רק ככה, ראה שמדובר פה ברב חכם, ובאמת תוך כדי שהוא אמר לו את זה, באו והודיעו לו שהוא יהיה המלך. אמר לו, תשמע, נתת לי בשורה טובה. אומר לו, עכשיו, תראה, הוא נעל בדיוק נעל אחת, והוא בא לנעול את הנעל השנייה, לא נכנסת. אומר, מה זה, איך זה יכול להיות? אני כל יום נועל את הנעליים האלה. איך זה עכשיו אחת נכנסה והשנייה לא נכנסת? אמר לו, כתוב בתורה, בשורה טובה תדשן גרם. גרם זה עצם. כשאדם מקבל בשורה טובה, מתרחב לו קצת העצמות. כל הגוף, כנראה שרירים קצת נרפאים, נהיה לו קצת, איך אומרים, יותר רפוי, ואז כל המערכת קצת נפתחת. שמועה טובה, בשורה, שמועה, מה זה שמועה? זה לא בשורה. בקיצור, אז הוא אמר לו, אז מה לעשות? הוא אומר לו, יש פה איזה חייל שאתה שונא אותו? הוא אומר, כן. הוא אומר, תביא אותו, תסתכל עליו, תיכנס הנעל. איך שיסתכל בפרצוף איכה של החייל הזה, נכנסה לו הנעל. בקיצור, איך אומרים בארץ? נדלק על הרב. נדלק על הרב. אמר לו, כיוון שנתת לי בשורה טובה, ואני רואה שאתה באמת איש גדול, תבקש ממני בקשה. מה אמר לו? תשאיר את יבנה וחכמיה, תשאיר את רבי צדוק, תביא רופאים שירפו את רבי צדוק 3 שנים, 40 שנה, כמעט 50 שנה הוא עושה תעניות. תעניות.
רבי צדוק, המקבה שלו נהייתה פיסת נייר. ואל תיגע במשפחתם של רבן גמליאל. למה? כי הם הצאצאים של דוד המלך. הם יבוא המשיח. יבנה וחכמיה זה סנהדרין. שלא תשתכח תורה מישראל. ורבי צדוק, אם הוא מת, הלך עלינו. הוא הקמיה שלנו. בזכותו אנחנו חיים. הוא לומד וכל היום בתעניות. 40 ומשהו שנה כבר. שומעים? מכאן אנחנו לומדים כמה דברים. דבר אחד, שיכול להיות שיהיה רופאים יותר טובים מהיהודים, גויים. יש רופאים גויים, חוכמה בגויים, תאמין, זה לא סתירה לכלום. יכול להיות גוי, אני יודע מה, צ'כי או רוסי, והוא רופא יותר טוב מהרופא הישראלי או היהודי האמריקאי. זה גמרא מפורשת. שלרומאים היה רופאים יותר טובים מליהודים. כי אם ליהודים היה רופא יותר טוב, מה הוא צריך לבקש? לשרוף את אחד הטובות על רופא. והם מביא לו את יצחק הרופא, שירפא אותו. כנראה שלא היה אף אחד שיודע לרפא כזה דבר. והם עשו כל מיני דייסות, לאט לאט הרחיבו לו את הקיבה והוא נשאר בחיים. מה אנחנו רואים מפה? הכבוד. מי יעז לעשות כזה דבר? אז רק לסיכום של העניין הזה, רבותיי, קשה להאמין שהגענו לכזה מצב, באמת קשה. אבל הבשורה הטובה בכל זה, זה שהדברים האלה כבר כתובים בחז"ל. ושחז"ל אמרו שהעולם הזה הוא עלמא דשיקרא, לא רק לא לשכוח, חז"ל אמרו שבסוף של העלמא דשיקרא, בסוף, יהיה עליית מדרגה בשקר. פני הדור כפני הכלב, ירחת ימאסו, חוכמת סופרים תשרח, החוצפה תסגה, שקר בכל מקום, האמת תהיה נהדרת. היוקר יאמיר. היוקר יאמיר, כמו שאתם רואים היום. אתם יודעים, היום, אם יש לך יונדאי בארצות הברית, נשבר לך הפנס, היום לך תאונה, נשבר הפנס, בכל אמריקה הגדולה אין פנס אחד של יונדאי. למה? בגלל החיסונים. בגלל הפסיכופטים האלה שמאיימים עליי ועל הרב חיים קניאבסקי ומגדפים. בגללם, הם אשמים. כל הסבל בעולם בגללם. הם כל כך שטפו לעולם את המוח, וכל כך הרבה הכניסו פחד לאנשים ופרנויה שהם הולכים למות, ויגדל להם כל מיני גידולים וכל מיני, וה-5G יתגן להם את המוח. ה-30% מהאנשים לא רוצים להתחסן. אז פיתרו, עשו חוק, מי שלא מתחסן לא יכול לעבוד. מה, אנחנו נמות בגללך? אז 30-40% מהסבלים פיתרו אותם. אין מי שיפרוק את האוניות. אין. אז האוניות תקועות כבר 7 חודשים בלב ים. אוניות בגודל של רחובות. אוניות עם מיליארדים של פריטים סחורות. אלפים של אוניות עומדות בלב ים 7 חודשים. תחשבו מה הולך פה. אין נמל שיקבל אותם. חלק של $200... מפרסמים לך אותו $1,800 ואי אפשר להשיג. איך? זה בא מקוריאה, מקוריאה. גם מקומי אין. אין פועלים, אין פועלים. חצי מהאחים והאחיות התפטרו. הרבה ש... אתה יודע, כל מי שפחד לקחת החיסון, נאלץ להתפטר. זה בלגן גדול עכשיו. בקיצור, העולם נכנס לסחרחורת, כאוס, תוהו ובוהו, באמת, תוהו ובוהו. גם אנחנו לא יודעים איפה זה ייגמר, אתם יודעים, זה סערה. סערה היא הולכת וגדלה וגדלה, השטח שהיא מקיפה הולך וגדל. עד שהיא נחלשת, יכולה להתפשט, להוריד לך רחובות שלמים. ראיתם את הטייפונים האלה, הם מעיפים בניינים באוויר ווילות, וילות עפות ככה באוויר. אתם יודעים, בפנמה היה הרב, הרב ציון לוי, זצ"ל. הוא היה לומד עם הרב עובדיה, הרב בן ציון אבא שאול, בפורת יוסף, אצל הרב עזרא עטיה. הוא היה גדול בתורה, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. היה לומד איתם, בסוף הרב עזרא עטיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, שלח אותו להיות הרב הראשי בפנמה. היה שם קהילה חלבית ואשכנזים, אבל הוא הלך להיות הרב של הספרדים. והם היו עשירי תבל, עד היום. היום כבר הם פחות, הם נפלו הרבה מהם, אבל הם היו עשירי תבל. אני הייתי שם, ראיתי את זה בעיניים, איך הם חיים. בקיצור,
אז הוא בא לשם, הוא היה סרגל, לא פוליטיקאי, לא... כמו שצריך, כמו שצריך. רב צריך להיות תקיף, צריך לשלוט. חלילה שמישהו עכשיו יציית. באמריקה יש חורבן גדול, למה? גם פה בארץ. כי הרבנים הם סתם בובות. מה הפירוש? אני אסביר לכם מה אני מתכוון. נגיד, יש עכשיו בית כנסת של איזה 20 מיליון דולר מפואר שבנו אותו כל מיני עשירים. הרבה מהעשירים האלה, חלק לא שומרי שבת, חלק נשואים לגויות, או כל מיני גיורות שהן מפוקפקות, או שיש להם עסקים לא ישרים, או כל מיני השם ירחם. אבל הם רוצים להשקיט את המצפון, אז הם נותנים הרבה כסף לבתי כנסת. ואז יש לך בתי כנסת מפוארים, ככה פי חמש, פי שש מהגודל של הבית כנסת הגדול הזה. ענקים וכמה קומות, בפנמה יש בית כנסת שבע קומות. במעלית, אתה עולה עוד קומה ועוד מניין, זה משהו משגע. ועכשיו הם סוחרים רב. יש בורד, מועצת המנהלים. יושבים שם, לא יודע, 12, 11, לא יודע כמה, יש את הנשיא, כמו בחברה, בקורפוריישן, דירקטוריון. והם מקבלים את כל ההחלטות. רוצים להגדיל את הבית כנסת, רוצים זה, רוצים למכור, רוצים ככה. עכשיו, בדרך הטבע היה צריך שכל ההחלטות הגשמיות ייפלו עליהם. וכל ההחלטות הרוחניות ייפלו על הרב. זאת אומרת, הרב יחליט איזה קייטרינג מותר להכניס, למי מותר לעשות בר מצווה שם, למי מותר לתת עלייה, מה ילמדו בבוקר, מה ילמדו אחרי צהריים, איזה שעה היא ערבית, דברים שקשורים להלכה. זה צריך להיות בסמכות הרב, רק מה הבעיה? שיש לך עמי ארצות מודרניים מקולקלים, מפוצצים בכסף ובגאווה, אז הם לא מסתכלים על הרב כמו שאמורים להסתכל על רב. בשבילם סתם, מה, מסכן, הוא חי ממשכורת, מה? מה הוא ברמה שלי? אני יש לי 200 מיליון דולר, מה הוא יש לו זה? אין לו 50 אלף דולר חסכונות אפילו. תייחסים אליו סתם. כלפי חוץ, כולם עושים את ההצגה, מה, כבוד הרב, וואה, איזה כבוד, זה, הכל הצגות. ברגע האמת, ישר מתמרדים. אז הרבנים, הם לא, אין להם כוח, כי רק תדבר יותר מדי, פטרו אותך. תבוא, תיתן דרשה על צניעות, נשים פה לא צנועות, באות כאן עם בגדים קצרים וזה, ומחורת תקבל מכתב התפטרות. אתה מפוטר. למה? אשתו של הנשיא נפגעה. עכשיו, פה אותו דבר. פה יש לך בתי כנסת שממוענים על ידי העירייה, ורוב העיריות זה לא בדיוק הרב חיים קניאבסקי או הרב עובדיה מנהלים את העיריות. רובם שם בכלל מחללי שבת, הראשי העיר האלה. חלקם גם שונאי דת, כמו ההוא ברמת גן ובעוד כמה ערים. זאת אומרת, גם שהם כבר נותנים לבית כנסת, זה בלב כבד. זה רק בשביל שבבחירות הבאות יהיה לי עוד איזה 20% מצביעים. לא בגלל שאני רוצה בית כנסת. זה היה תלוי בי, הייתי שורף גם את הבית כנסת הקיים. אבל מה נעשה? אני ראש עיר, אני צריך לשחק אותה שאני ראש עיר של כולם. אז הוא נותן תקציב לבנות בית כנסת. הבעיה היא שבבית כנסת הזה אתה לא יכול לנהל אותו לפי ההלכה. כי באים לך חילונים בשבת עם מכוניות ואייפונים, והם רוצים לעלות לתורה, לעשות בר מצווה, וכולולולולו, ובאים כל מיני גויים, והילד בעצמו גוי. הסבתא שלו באה מרוסיה והיא גויה, ואימא שלו גם גויה, והוא בעצמו גוי. ועכשיו צריכים לעלות אותו לתורה. מה תגיד לו, לא מקבלים כאן אנשים שהם לא שומרי מצוות? זה במוקדם ובמאוחר, ראש העיר, ייתן לך אולטימטום. זאת אומרת, הדת נהפכה לנייר טישו. זהו זה, אין לו שום ערך. ואחר כך הם, יש להם עוד גם תלונות. תראה איך זה ותראה איך זה. מה זה תראה איך זה? זה דומה למה שאומרים היום על הנשים העגונות. כמה פעמים שמעתם את החילונים מתלוננים על זה שגבר צריך לתת לאישה גט? זה הורג אותם. כאילו, מה זה השוביניסטיות הזאת? מה זה פה? מה, האישה זה צעצוע? מה זה, מה, הוא בעל חנות ויש לו עכשיו איזה ראית על הקיר והוא יחליט אם למכור אותו או לא, או מה זה פה? היא תלויה, החופש שלה תלוי בו, מי הוא בכלל? לא מספיק הרביץ לה, לא מספיק ביזה אותה, עכשיו היא גם צריכה להיות שבויה שלו? זה נשמע מאוד משכנע. אז אני שואל אתכם, תגידו, אתם לא סמוכים על הקדוש ברוך הוא?
מה אתם חושבים? שהקדוש ברוך הוא לא אל האמת והצדק, שאנחנו יודעים יותר צדק ממנו? איך הוא הרשה כזה דבר? מה, השם לא ידע שיהיה בעלים אלימים ובוגדים ונואפים ופושעים וכל מיני סוטים וכל מיני סדו-מזוכיסטים? מה, הוא לא ידע? הרי התורה מלאה באזהרות מהאנשים האלה. אז למה השם נתן לגבר כזה כוח? למה למשל השם לא קבע בתורה, רוצה גט, בית דין יפסוק? לכו לבית דין, ישמע את הבעל, ישמע את האישה, ויחליטו אם מגיע לך גט או לא. ואם מגיע לך, כמה תקבלי, כתובה, פיצויים. אני אומר, עזוב מה, זה בדרך לשם זה בגלל שפה עוקרים את הדת, אבל אני אומר, למה השם לא אמר כזה דבר? אין בעיה. קיבלת קידושין, רוצה להשתחרר והבעל לא רוצה לשחרר אותך, בית דין, יפסוק. מה רע? הרי בהרבה דברים הרבה יותר חמורים גם הבית דין פוסק. היום כבר לא, אין היום בית דין שיפסוק עניינים של רצח, זה היה בזמן סנהדרין. אבל אז שפטו על הכל, הוצאות להורג, הכל. אז הוא יכול לפסוק גם בסוגיה בין בעל ואישה. אלא מה שהם לא אומרים לכם, הנוכלים האלה, כל מיני פעילים לזכויות האישה, הם רק מציגים מה שנוח להם. מניפולטורים, כל בלוף. התורה ידעה שיהיו כאלה אנשים שינצלו את הכוח שהשם נתן לגבר. אז מה התורה אמרה? קח אותו ותפוצץ לו את הצורה עד שייתן גט. מקים אותו, איך הרמב״ם פוסק? מקים אותו עד שיאמר רוצה אני. ירדו לחייו עד שבסוף יגיד אוקיי, אוקיי, בסדר, תירגעו. בואי, הנה הגט שלך. אז מה הם עושים? לך עכשיו היום, נגיד שאתה רב בית דין, בא לך איזה נבל כזה בבית דין, לא נותן לה גט, אין, בחיים היא לא תתחתן. מה, היא בת 25, תשחרר אותה מסכנה, תן לה שיהיה לה חיים. לא, היא לא כיבדה אותי, היא לא כיבדה את ההורים שלי, אני על גופתי המתה, היא תשאר עגונה עד יום מותי. אז עכשיו אין לך מה לעשות, מה אתה יכול לעשות? מקרה הכי גרוע, לוקחים לו את הרישיון נהיגה, צו עיכוב יציאה מהארץ, עוד כמה דברים, הוא נבל. הוא מוכן לסבול, העיקר שהיא תסבול. זה העונג שלו, לראות אותה שהחיים שלה מתבלים ונהרסים. אבל אם הרבנים היו יכולים עכשיו לתפוס אותו, להביא אותו פה, אדוני, אתה נותן לה גט, כן או לא? בום! איי! פעם שנייה נשאל אותך, בום! אז אם הרבנים תנו לו איזה 10 סתירות במקום, ב-99.9% זה נגמר באותו יום, בדיון הראשון. אבל אז יבואו השמאלנים, היפי נפש האלה והבגץ הארור, ויכניסו את הרבנים האלה ל-10 שנים מאסר. כי מה זה פה? מה אתה מרביץ לאנשים? הבנתם? אז התורה אמרה, פה יש בעיה. עלולה להתעורר בעיה. רוב האנשים נותנים את הגט. רוב האנשים הם לא רואים. גם לא כאלה נקמנים, הנה קחי, הרבה גם נפרדים בידידות, לא הלך בינינו, הנה הגט שלך, הנה מה שמגיע לך, נגמר, איך אומרים, גדל את הילדים באהבה ואחווה. אבל פה ושם יש נבלות, אנשים רעים. אז מה, התורה נתנה את התרופה נגד הנבלות האלה, אבל הם קוצצים לך את הכנפיים, אתה לא יכול לנקוט באמצעים שהרמב״ם כותב. אז אחר כך הם באים, יש כאן מאות נשים עגונות, הן עגונות בגללכם, שמאלנים יקרים. למה בגלל השמאלנים? אם זה תלוי בבית דין, למה בגלל השמאלנים? זה לא תלוי בבית דין, זה תלוי בבית משפט חילוני שנשלט על ידי השמאלנים. בית דין רבני, אין לו את הכוח להוציא גט בכוח מהבן אדם. לא, זה התורה לא נתנה. אין, זה רק הוא יכול. לא, לא, כתוב בתורה וכתב לה ספר קריטות, רק הוא, אף אחד אחר לא יכול. אבל התורה אומרת, בוא נעזור לו. עכשיו שואלים, רגע, אבל איך זה יכול להיות שאתה תוציא מבן אדם גט בכפייה? הרי גט מעושה זה לא גט. אומר לך הרמב״ם, אין בן אדם שלא רוצה לתת גט. יש בן אדם שהיצר הרע יושב עליו, מחמם אותו, מדליק אותו, פרייר, היא ניצלה אותך, הפסדת בגללה, ואז נדלקים לו ועוד כל מיני חברים לוחשים לו באוזן,
או שיש לו איזה אבא עם מנטליות כזאת, אתה יודע, של איזה מפיונר, מה פתאום, אתה נותן לה גט, אתה גמרת אצלי, אתה יודע, כולם בוחשים בצלחת, והיצר הרע חוגג. לכן אומר הרמב״ם, 2-3 מכות, והיצר הרע בורח, כואב לו, הוא לא יכול להחזיק בכאב, ואז האני האמיתי יוצא, וזה כל כך נכון, כי אני אומר לך, כמה פעמים באו אליי אנשים, אני ישר קורא בשפת גוף שלהם שהם לא אוהבים אותי, בלשון המתה. ואז הם מגיעים לסמינר, ודרשה שתיים, ובאים ככה, ככה, אתה יודע, רואים את האנשים שואלים שאלות, פתאום באים ואומרים, בואי נע, באמת היה לי עליך רושם לא טוב, חשבתי שאתה ככה וככה, ולא רציתי בכלל לבוא, ידעתי שאתה פה וזה, ואני לא מצאתי, אמרת ככה ודיברת ככה. אתה יודע, אני, איפה שאני אתפלל ברחובות, בבית כנסת מתחת לבית של אמא שלי, אתם זוכרים, לפני כמה שנים המציאו עליי איזה סיפור, קראו לי מכחיש שואה. אתם זוכרים את זה או לא? שאני אמרתי שלא, באמת לא מתו 6 מיליון יהודים בשואה, הרבה מהם היו גויים. 150 שנה של התבוללות, הרבה התחתנו עם גויות, וכל הילדים שלהם היו גויים, והנאצים רצחו את הילדים האלה, והילדים האלה כולם היו גויים, רובם היו גויים. זאת אומרת, אם אתה באמת תבדוק בשישה מיליון כמה נשמות באמת היו יהודים לפי ההלכה, אתה תהיה מאוד מופתע לראות שחלק גדול מהם לא היו מוגדרים יהודים לפי ההלכה. לא חלילה שאני בעד שירצחו גויים, גם זה אסור, זה נגד התורה. מי שהולך רוצח גוי הוא רוצח. אבל אני רק אומר, אנחנו מבחינת הנקודה היהודית שלנו, יש פה איזו הקלה. אז תשמעו טוב. אז שאני באתי לבית כנסת, יש שם איזה אחד, מתקרב לגיל 80, שההורים שלו נרצחו בשואה, והוא שרד. הוא היה ילד. איך שהוא ראה אותי בבית כנסת? כולם שם באו אליי חיבוקים, נשיקות, בואו, אנחנו רוצים שתדבר מחר בתפילה. איך שהוא ראה אותי? הוא אחד מהמחרים שם, ממייסדי המקום. התחיל לצרוח, לשתולל, ויש אותי ברבים. הוא לא ידבר פה, אחרים אמרו לו, כן ידבר. ראיתי שנייה ככה, אמרתי לו, עזבו, אני לא רוצה בכלל לדבר. מה אני מחפש לדבר? לא, אתה תדבר, מה זה, אנחנו מקשיבים לך ביוטיוב, מה אכפת לנו ממנו, הוא לא רוצה שלא יבוא. באתי אליו, לא היה כאן, אני מודה. פסתי אותו מאחורה, אמרתי לו, תגיד, לפני שאתה שופט אותי, אולי תדבר איתי 2 דקות. לא רוצה לדבר איתך. התחיל לצרוח, הדם של ההורים שלי עוד מבעבע באדמה, ואתה ככה מדבר וזה. אני אמרתי לו, תגיד, אשאל לך שאלה. תענה רק על השאלה הזאת. תראו איך בן אדם מתהפך 180 מעלות בחצי דקה. אמרתי לו, אם היה 2 כפתורים, כפתור אחד ירוק, כפתור אחד אדום, אתה לוחץ עליו, מאשר 6 מיליון יהודים נרצחו בשואה. כפתור אחד ירוק, אתה לוחץ עליו, המספר מתעדכן 3 מיליון יהודים. איזה מהם היית לוחץ? אם היית עכשיו יכול לגלגל את העולם 70 שנה אחורה, לתקופת השואה. יש לך את הכפתור הזה 6 מיליון, הכפתור הזה 3 מיליון. איזה מהם היית לוחץ? אז הוא כבר, הוא שתק, אבל כבר הבין. אמרתי לו, זה בדיוק מה שאני עשיתי. חזרתי לך את העולם 70 שנה אחורה, ואמרתי לך שהרבה מאלה שאתה חושב שהם מתים לא היו יהודים. אז מה אתה עצוב? תהיה שמח. מה, אני דיברתי על ההורים שלך? מה, אני דיברתי על יהודים שרצחו אותם? אמרתי שהרבה משערבו, הם לא היו יהודים, וזו אמת לאמיתה. מה אתה כועס? פתאום נפל לו הסימון. הוא פתאום הבין. היום הוא החבר הכי טוב שלי. מביא לי פפאיות, מביא לי את ה... יש לו גינה שם, סטארפרוט הזה, איך קוראים לזה בעברית? צורה של כוכב. כל הזמן מביא לי ספרים, הוא אוהב ספרים, הוא גם איזה קרוב של איזה רב גדול, הרב מרגליות. קיצור, נהיינו החברים הכי טובים, אני והוא. איך שאני מגיע לארץ, רואה אותי, חוזר לו הצבע לחיים. בדקה וחצי שיחה. רוב האנשים סתם מתלהבים. צורכים, משתוללים, מתלהמים, שוטפים להם בשניית המוח כמו עדר, ישר מאמינים. אני, יש לי לפחות 500 סיפורים בדרשות שלי על השואה וחיה ואיזה מעשה גבורה. בסוף באים אומרים, אתה מכחיש שואה. של משוגעים. אני מכחיש שואה, מה אתה מטומטם? יש לי 500 דרשות על השואה. מה? אני לא אמר, אני לא אמרתי שאני יודע את המספר ודאות. רק השם יודע את המספר, לעולם לא נדע. יש תיעוד, ההיסטוריה משקרת, יש תיעוד.
לעולם לא... אתה יודע, אני אגיד לך משהו שאתה לא יודע. כמה יהודים יש בארצות הברית כיום? לא, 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 לא. לא, 5.5 מיליון. וחכה, חכה, חכה. אמר לי אחד שעובד בסטטיסטיקה. אומר לי, מה שאתה אמרת, אין לך אפילו מושג כמה אתה צודק. אומר, אתה ידעת שבארצות הברית, על כל 100 אנשים שהשם משפחה שלהם כהן, רק 15 מהם הם יהודים לפי ההלכה. 85 מ-100 שקוראים להם כהן, הם גויים. מה אתה חושב? מיסטר כהן מתחתן עם קריסטינה, נולדים לו 4 ילדים, קוראים להם ג'וש כהן, ג'וסף כהן, אברהם כהן, אייזיק כהן. הם באים לבית כנסת, הם רשומים ככהנים. אז מה אתה רוצה? הם עכשיו, אם היה נאצים באמריקה, היו מוציאים אותם להורג בגלל שקוראים להם כהן, או לוי, או רוזנברג, אבל הרבה מהם לא היו יהודים. גם פה במדינה זה ככה. אתה יודע כמה אנשים יש להם שמות משפחה יהודיים פה והם גויים לפי ההלכה? אתה ידעת שראש הממשלה שעבר אריק שרון הוא גוי? ידעת? כמה גויים יש בעולם שהשם משפחה שלהם זה שרון? אמא שלו גויה רוסיה ורה, אבא שלו הביא אותה לה, גם רפול. רפאל איתן, איתן זה שם מאוד ישראלי, גם הוא גוי. אלון עולה ארצ'יק, אז אמר, ידעת שהוא גוי? לא. אתה יודע כמה כאלה יש פה? אין לך מושג כמה גויים יש פה. אין לך מושג. אני בכלל בספק אם יש כאן רוב יהודי במדינה. ספק גדול מאוד. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה. לא אני, לא הרבנות. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה לפני פחות משנה. שמכל העולים שהגיעו מחבר העמים, רק 4% יהודים. אני עד אז הייתי אומר 80% גויים. ואנשים אומרים לי, למה אתה מגזים? מה 80%? זה לא יכול להיות. בסוף יצא שאני לא רק שלא הגזמתי, עוד לא דייקתי. 96% גויים. הם עודים החילונים של הממשלה. ועכשיו זה כבר דור נוסף. אז כבר יש לך פה... קרוב למיליון וחצי שהם צאצאים של חבר העמים, שאף אחד מהם לא יהודי כמעט. והם מתחתנים עם הילדים שלכם, מה אתה חושב? הם לא יודעים. והרבה מהם לא יודעים, כי לא היה דת ברוסיה. גם מי שכן יהודי לא יודע. יש כאלה, הם כן יהודים, הם לא יודעים. שואלים אותם, תגיד, דיברו אצלכם יידיש בבית? לא, איפה היה? זה קומוניסטים, לא נתנו לשמור דת. לא עשו ברית מילה, לא היה חגים, לא היה כלום. אני פעם לקחתי טרמפ איזה זקן באמריקה, שהוא סיפר לי שהוא היה מוהל ברוסיה, בתקופת ברית המועצות. הוא אומר לי, הלכתי 3 ימים ברגל בשלגים, השלג הגיע לי עד מעל המותן. אתה יודע, זה גובה שלג? אני הייתי טובע בתוך השלג, 3 ימים הלכתי, והייתי כל כך הרבה בלחץ, אם אני אספיק להגיע לברית בזמן, ועושים את הברית במרתף, בסתר. לא מזמינים אורחים, שבטעות זה לא ידלוף. רק משפחה באיזה מרתף של בית, בסתר עושים ברית מילה. זה היה ברית המועצות. אז רוב האנשים מסכנים. אני הרבה, יש לי בעלי תשובה רוסים באמריקה. בגיל 40-50 שלחתי אותם לעשות ברית מילה. לא ידעו. אז אני אומר, גם יש כאלה ביניהם שהם כן יהודים, הם לא יודעים. הם לא יכולים להוכיח. הם מגיעים פה למדינה, אומרים להם, תגיד, האמא שלך הדליקה נרות? איזה נרות? לא היה דת אצלנו. לא, לא יודעים. לא יודעים מי אנחנו, מה אנחנו. הם, תחשור, אל תשכח, הם 100, קרוב ל-200 שנה של התבוללות יש שם. כולם מתחתנים עם כולם. אבל הרבה מהרוסים האלה עושים חקירות ברבנות היום. הרבנות לא תמיד יכולה לרדת לעומקם של דברים, כי... הרבה תמונות, תליטות, וכל מיני שאלות כאלה. הרב, יש לך שיעור חזק מאוד ששמעתי עם החמאס, יהודיות שמתחתנות, שהם יהודים וחלי צה"ל. בדיוק. יש לי דרשה שנקראת... זה לא להאמין. יהודי החמאס נגד גויי צה"ל. כדאי לכם לשמוע אותה. תראו שם עם נתונים. היום אתה הולך לקרב 100 מחבלי חמאס ו100 חיילי צה"ל. יש מצב היפותטי, מוזר מאוד, שיכול להיות שבצד של החמאס יש יותר יהודים מהצד של החיילים. איך זה ייתכן? אתה ישר מתפלא. אתה יודע שאני לא אעז להתעסק איתך, אני קלטתי שאתה כותל. אז אני זהיר.
זה טוב שהשם שם תמיד, בכל דרשה יש איזה שומר, שאני לא אתפתה קצת להגזים. זה טוב מאוד, אבל מה אתה חושב? לא, אתה צודק, אני מקבל. אני מקבל ביקורת בכיף גדול, ובהערכה, כל עוד זה נעשה בצורה מכובדת, אין שום בעיה. אז אני אגיד לך, תראה, היום יש, אתה יכול לשאול את לב לאחים, יד לאחים, ארגון הידברות, אלה שמתעסקים עם יהודיות שחיות עם ערבים בכפרים. יש מאז קום המדינה מעל 60 אלף יהודיות פה במדינה שהתחתנו עם ערבים וחיים בכפרים ערבים. וכל אחת מהם בממוצע מביאות לעולם מעל 10 ילדים. ועכשיו, הסיפור הזה, איך אני יודע אותו? לפני בערך 20 ומשהו שנה, ערכים ביקשו מאחד הפעילים שלהם אם הוא מוכן לארח בעל תשובה לשבת. אז זה היה בדיוק התקופה שהתפוצצו פה אוטובוסים כל יום. אתה זוכר את התקופה הזאת? כל שעה, בום, פוצץ אותו, 20 הרוגים, 10 הרוגים, שנת 95, אז 26 שנים. 26 שנים, תשמע טוב. מגיע בחור שחום, משפחה שם חשבה כנראה אולי תימני, אולי, לא יודע, אחד מעדות המזרח. בקיצור, באה המשפחה, הוא בא למשפחה, והבן אדם התלהב ששרים את השיר לך דודי. אתה מכיר את הסיפור הזה? נקצר. כל הזמן היה אומר לילדים, תשיר, תשיר לך דודי. בסוף, במוצאי שבת, הוא בא ללכת, אז המערך אומר לו, לא אמרת לנו אפילו איך קוראים לך. אומר לו, מחמוד עבד אל רעוף. אומר לו, מחמוד, ובדיוק כל יום היה מתפוצץ אוטובוסים פה. הוא קיבל חלחלה, אומר לו, תירגע. אומר לו, אני בתהליך גיור. אומר לו, בוא, אני אספר לך מה קרה. אני הייתי במסגד ביום שישי, ובא שם המוסלמי, התחיל להגיד שמצווה לגנוב מהיהודים. ואני הייתי מאוד בקי בקוראן, קמתי, אמרתי לו, אני מכיר את כל הקוראן בעל פה, ואין כזה דבר בקוראן. לא כתוב כזה דבר בקוראן. להפך, הרוב הקוראן הוא מדבר חיובי על היהודים. הוא רק ככה, שב יא בוגד, יא כלב, יא יהודי, התחילו לקלל אותי, וכולם התחילו לקלל אותי במסגד. אמרתי לך, שם אין שמאלנים. לא, הוא מקלל אותו כבר. יעני, כאילו, ברגע שאתה מגן על היהודים, אתה בשבילם יהוד. אתה שומע? בקיצור, עוד לפני שהוא הגיע לבית, אבא שלו כבר חיכה לו עם ברזל. איך שהוא נכנס לבית, שבר לו את כל העצמות וגירש אותו מהבית. בינתיים הוא התגלגל, עבד בכל מיני עבודות, הוא במסעדה בכיכר אתרים, כל המקומות האלה. בסוף הוא הגיע לעבוד אצל משפחה דתית. והוא אמר, אמרו לו, מחר אנחנו סגורים. מה יש מחר? אמרו לו, יום כיפור. אומר, איפה אתם הולכים? אומר, לבית כנסת. סיפרו לו, מה זה יום כיפור? אומר, אני יכול גם לבוא. אמרו לו, לא, הכיסאות כבר קנויים, הכל. אני יכול לעמוד בחוץ לראות? אמרו לו, כן, תעמוד בחוץ. אז הוא בא, ראה מאות אנשים עם תליתות, נפתח לו הלב. התקשר לאמא שלו, אמר לה, תשמעי, אני כבר אין לי מה לעשות באסלאם. כבר אני לא יכול לחזור לכפר, לא כלום. דווקא אני ראיתי פה שהיהודים אנשים טובים, יש ביניהם הרבה דתיים, אני הולך להתגייר. אז אמא שלו אומרת לו, אתה תבוא מחר ב-12 בצהריים בשקט, תתחפש ככה, תבוא, אף אחד לא יהיה פה, תבוא לפה, אני רוצה לדבר איתך בארבע עיניים. קיצור, הוא בא לכפר, נכנס אליה, אז היא אמרה לו, יא איבני, אתה לא צריך להתגייר, אתה כבר יהודי, אני יהודייה. הכרתי את אבא שלך בדיסקוטק בחיפה, שאלתי אותו איך קוראים לך, אמר לי רפי. בסוף התברר שזה רפיק. אתה שומע? ואני לא רק שאני יהודיה, המשפחה שלי היו דתיים לאורך כל הדורות, אנחנו באים מרב גדול מאוד. הנה אני רוצה לתת לך תמונה של המשפחה שלי ליד הקבר של הסבא רבא שלנו. והיא נתנה לו תמונה. ועכשיו הוא מוציא את התמונה ומראה אותה לבעל המשפחה, איפה שהוא יתארח בשבת, והוא מסתכל איפה הם, ליד הקבר של רב שלמה אלקבץ, כל המשפחה, זה שכתב תשיר לך דודי. וכל השבת הוא אומר לילדים, תשירו לך דודי, תשירו, תשירו, תשירו. בקיצור, מספר הבן אדם הזה, יש לי
9 אחים, כולם מפקדי חוליות בחמאס. עכשיו תשאל את עצמך, למה כל הנשים היהודיות שהתחתנו עם ערבים והביאו 10 או 15 ילדים לעולם, כמעט כולם נהיים טרוריסטים בחמאס ובג'יהאד? למה? הרי יהודים זה לא עם של רוצחים. אתה יודע שיהודים הם לא באים והם לא עושים פיגועים ולא... אז איך פתאום כל היהודים הפלסטינאים, איך כולם כמעט נכנסים לטרור? פשוט מאוד, שהם גדלים בבתי ספר, כולם מחרימים אותם, יא כלב, יא יהוד, לך מפה, ואז הם רוצים להוכיח, אני לא רק שאני לא יהודי, אני עוד יוכיח לכם שאני פלסטיני הכי נאמן שיש. אז כולם מתגייסים לטרור. אז יוצא מצב היפותטי, שיש לך 100 מחבלי חמאס וג'יהאד בקרב, ומעל 50 מהם יהודים, ויש לך 100 חיילי צהל ש60 מהם רוסים ודרוזים, גויים. בצד של החמאס יש יותר יהודים מהצד של החיילים. זה אבסורד. איך ייתכן כזה דבר? אבל עם לב כואב ונשבר, אני אומר לך שזו יכולה להיות המציאות. לא בטוח שזה ככה, אבל יש אפשרות כזאת. ועל זה אנחנו כבר צריכים להבין כמה חמור מצבנו. אז השאלה, מה נשאר לנו? אז בסופו של דבר הגמרא אמרה, ואין לנו על מי לסמוך, די, כבר אין, אי אפשר לסמוך לא על פוליטיקאים, לא על המשטרה, ולא על הצבא, ולא על הנדבנים, ולא על ארצות הברית, ולא על טראמפ, ולא על אף אחד אחר. אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. ברגע שנגיע להכרה סופית, שמרגע זה והלאה, הכל זה הקדוש ברוך הוא, אז מצבנו ישתפר במהירות. בינתיים זה לא קורה, ואנשים ממשיכים לתת תקוות בפוליטיקאים הרדודים האלה שיש פה היום, וממשיכים לסמוך על המשטרה, וממשיכים לסמוך על הצבא, למרות שהם רואים ביזיונות וכישלונות ושחיתות בכל מקום, עוד לא כולם הבינו, אבל בקרוב כולם יבינו. אתה רואה בעצמך רק עם הניהול של הקורונה, איזה דברים מוזרים יש בעולם. עכשיו אתה לא יכול לעלות לטיסה בלי מסכה. אתה חייב כל הטיסה להיות עם מסכה, אבל מביאים לך 3 פעמים אוכל. ועכשיו אתה יושב 20 דקות, חצי שעה, מוריד את המסכה, אוכל סנדוויץ', שוטה. אז כבר חצי שעה הקורונה, אם יש לך, התפזרה כבר בכל המטוס. אז מספיק שמתוך 400 איש, איזה 4-5 עם קורונה, והתפזר עכשיו שהם אוכלים, אז מה מועיל כל המסכות המטופשות האלה? אחד לא ניצל בזכות זה. שטויות. בגלל שאנשים אוכלים. מה אתה יכול להגיד? אל תאכלו 12 שעות? אז הם נותנים לך לאכול, אז אתה מוריד את המסכה, אז אתה נושם את זה, נגמר. אין כל מה צריך. אין כזה דבר. זה שעכשיו חולה והוא נושם בזמן שהוא אוכל, זה לידו, זה שלפניו, אחד מהם בטוח ידבק. לא כולם אולי. יש כאלה עם נוגדנים, יש כאלה עם חיסון, אבל כל מה שצריך זה שאחד ידבק והוא ידביק עוד אחד, ונגמר הסיפור. זה בגיטות שרות שלא מגישים את זה פעם, ועשו לעומת זאת מקרה באוטובוס שהיה מסכות, היה אחד חולה, ביטות כל האוטובוס. בקיצור, אי אפשר למנוע את זה, אני אומר לכם, אי אפשר למנוע את זה. הדרך היחידה שראינו שהועילה זה שנתנו פה חיסונים ל5 ומשהו מיליון איש, עד אז מתו 6,000 אנשים והפסיקו למות. ואחר כך בא הגל השני, עוד 2,000 מתו ונתנו את הבוסטר והפסיקו למות. ועכשיו בא הגל הזה החדש, ואני אומר שהגל החדש הזה מצד אחד יש לו בשורה רעה, מצד אחד יש לו בשורה טובה. מה הבשורה הרעה? הוא הרבה הרבה יותר מדבק, גם מהדלטה וגם מהקוביד הרגיל. אבל הוא הרבה פחות קטלני, אף אחד לא מת ממנו. וייתכן מאוד שמתחילים לראות את האור בקצה המנהרה, כי הווירוס הזה עבר מוטציות והוא נחלש. זה לא בטוח, ייתכן שפתאום הוא עוד פעם מתחזק, אנחנו לא יודעים, זה רק הקדוש ברוך הוא מחליט את הדברים האלה, כי אנחנו לא יכולים למצוא פה היגיון רפואי. יש פה דברים לא מובנים, למשל, איך היה סארס ופתאום זה נעלם? הרי כבר נדבקו אלפים. זה היה צריך להיות 10,000 ומאות אלפים ומיליונים וכל העולם, כמו שעכשיו. איך זה פתאום נעלם? בלי חיסונים, בלי כלום, נעלם. נעלם פתאום.
מה רואים? שהדברים האלה הם אך ורק בשליטת הקדוש ברוך הוא. היה, שמעתי איזה זקן בגל הראשון, שאיך שהתחיל, המשפחה סגרה אותו בבית. כי זקנים הם בסיכון גבוה. אף אחד לא היה, אף נכד, אף אחד לא בא לדירה. ואחד הנכדים היה מביא אוכל, ושם את זה בדלת, דופק בדלת ובורח. ובסופו של דבר הזקן נדבק ונפטר. אף אחד לא נכנס לדירה. מהרגע שהתחיל במרץ, אנשים התחילו למות, סגרו את הזקן, אחרי כמה שבועות, מה קרה? לא מבינים איך הוא מת. הוא לא בא במגע עם אף אחד, הוא היה כל הזמן לבד בדירה, שמים לו אוכל שם. כנראה אולי באוכל היה. יכול להיות שהיה באוכל, אני לא יודע. בסדר, במילים אחרות, לא יעזור כל הסגרים האלה. בינתיים דפקו את המדינה ודופקים את הפרנסה של האנשים, של הקניונים ושל החברות תעופה, והמדינה מפסידה מאות מיליארדים בינתיים. זה לא נגמר, ולא מגיעים לשום הישג, שום דבר. המסקנה שצריכים לפקוד לקדוש ברוך הוא ולהתפלל לרחמי שמיים. דברים שאפשר להינצל מהם בגדר הטבע, אדרבה, תינצל. אבל דברים שאתה רואה שאפילו עם כל מה שתעשה, כולל חיסון, כולל בידודים, כולל הכל, אין שום ביטחונות לכלום. אני אגיד לך מה, תראה, אם יש משהו שהוכיח את עצמו כמועיל חלקית, זה החיסונים. ראית? 6,000, ירד. אם לא, היה נהיה 10, אחר כך 20,000, אחר כך 40,000 מתים. היינו מגיעים פה כמו איראן וכמו ברזיל וכמו מדינות שאיבדו לגמרי שליטה, מתו שם מעל 100,000 איש, מקסיקו. פה, בזכות החיסונים, נעצרה המגפה. ואחר כך היא חזרה ועוד 2,000 מתו. ואחר כך היא חזרה הדלטה הזאת, ואף אחד כמעט לא מת, כי כולם כבר היו מחוסנים פה. ועכשיו בא זה, ולדעתי הוא לא יערוג כמעט אף אחד. אז אני חושב שאולי באמת הקדוש ברוך הוא החליט לאט לאט לוותר. אבל מצד שני יכול להיות שזה רק הטעיה, כדי להוריד את הכוננות, ואז יבוא לך פתאום איזה אחד קטלני, ומי יודע מה יהיה. בקיצור, אנחנו לא יודעים. לא יודעים, מה שנשאר לנו זה רק להתפלל למי שהרחמים שלו, מה יש לנו עוד לעשות? יש שאלות לפני שמסיימים? יש לנו עכשיו דרשה בצהלה, בתל אביב. צריכים להיות שם לפני 8:30. יש שאלות? יש לי שאלה, כבוד הרב. בבקשה. אדם שטובל את עצמו, האם אחרי הטבילה אם כל הידיים נכנסו בתוך המקווה, אז כבר לא צריך, בגלל שהרוח הרעה לא יכולה לקפוץ מיד ליד. הרי מה העניין שעושים נטילה? הרוח קופצת. אם בן אדם כולו בתוך המים, הרוח חייבת לעזוב אותו. הרוח רעה. אז ממילא אין לו בעיה. הבעיה היא, עד שהוא יגיע למקווה, מה יהיה עד אז? אסור ללכת 4 אמות ללא נטילת ידיים. לא, אבל לצורך אלה נגיד במקלחת. אסור ללכת... מה? מקלחת לא מועיל. צריך, אתה שאלת אם הוא נכנס כולו בתוך המים. אבל ברגע, הרבה אנשים שמים את המים ליד המיטה. כי לפי הקבלה, מי שהולך 4 אמות ללא נטילת ידיים חייב מיטה. מזל שזה לא הלכה. לא היה נשאר אחד מאיתנו. כן? אז ברוך השם זה לא הלכה. אבל חשוב, אתם יודעים, יש בגלל זה אנשים ש... הם לא קרובים לכיור, המיטה שלהם קצת רחוקה, יותר מ4 צעדים. אז הם הולכים 3 צעדים, עומדים 2 שניות, עוד 3 צעדים, עומדים, עוד 3 צעדים, מגיעים לכיור. יש כאלה רצים במהירות. למה? כי הם אומרים, מה שכתוב אסור ללכת 400, זה שיעור זמן של 400. כי מה זה משנה כמה צעדים הלכת? מדובר על זמן פה. כמה זמן אתה עם התומה על הידיים? מה אכפת לנו צעדים? סברה הגיונית. אז מיד הם רצים כמו טיל, ישר לכיור. אז לכן הפתרון הכי קל, שם ליד המיטה, צ'ק צ'ק צ'ק, נגמר הסיפור. יוצא לכל השיטות. זה מחוץ לבית, 400 מחוץ לבית, לא מה... זה קצת קשה, כי מה זה נפקמינה, מתוך הבית, חוץ... הרי בן אדם הוא כמו בריאה חדשה, יש לו תומה על הידיים, מה זה משנה, בתוך הבית או מחוץ לבית? יש עוד שאלות, כן. שמי? בן גוריון,
קודם כל, אני דיברתי על זה הרבה פעמים בדרשות. הלוואי על השמאלנים של היום להיות כמו בן גוריון. תגיד, אתה חושב שהקומוניסטים יש להם אידיאולוגיה ברורה? הם כולם מבולבלים, מה הם יודעים? הם יודעים שאנחנו נעשה קומונה ונדאג אחד לשני. אז זה לא בהכרח אומר שכולם שם כופרים בהשם. עובדה שברעיון שאלו אותו, האם אתה חושב שהגעת לכאן בזכותנו או בזכות בורא עולם? הוא אמר, הכל מבורא עולם. הכל מבורא עולם, אי אפשר. ושאלו אותו על הערבים, הוא אמר, אין להם מה לעשות פה. הארץ הזאת ניתנה לנו, וגם באום הוא החזיק תנ"ך. מי שקומוניסט, למה הוא בא עם תנ"ך? מזל שלנו שהערבים של אז לא היו מתוחכמים כמו היום, ואף אחד מהם לא קם ואמר לו, מיסטר בן גוריון, יפה מאוד, אתה נותן נאום יפה, אבל האם אתה חי לפי הספר שאתה מחזיק ביד? אנחנו הערבים חיים הרבה יותר לפי הספר הזה ממך, אז אנחנו נשב בארץ הקודש, לך לא מגיע. ואז כל הנאום שלו היה נהפך לבדיחה הכי גדולה בהיסטוריה. אבל מזל שלו, שלא היה להם שכל. אם היה קם איזה ערבי ממולך, אומר לו מיסטר בן גוריון, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אתה מחזיק את הספר הזה כביכול בשם בורא עולם שנתן ליהודים את הארץ, אבל אתה שכחת שכתוב בתורה שלא תימכר הארץ לצמיתות כי לי הארץ, ואם אתם לא שומעים לי הארץ תקיא אתכם. וכל הסיבה שאני נותן לכם את הארץ כרגע בזכות אברהם, יצחק ויעקב ובזכות זה שאתם פחות גרועים מהגויים, לא מצדקתכם. אבל עכשיו, היה אומר לו הערבי, אנחנו יותר צדיקים ממכם. הנשים שלנו מתלבשות צנוע, תראה את הנשים שלכם בטלוויזיה, איך הן מתנהגות כמו בהמות. תסתכל פה, תסתכל פה, תסתכל. הוא היה נותן לו איזה 20 השוואות, וכל העולם היה מגחך עלינו ל-400 שנה. מזל שלא היה ביניהם אחד חכם. אתה יודע איזה בושות היה נהיה לנו? גם כל זה שהאום ריחם עלינו ונתן לנו להקים פה מדינה, גם זה היה מתערר. כי הרבה מהם היו נוצרים דתיים. היו אומרים, הוא צודק הערבי, באמת אלה מרדו בהשם. תסתכל באמנת החמאס, היהודים הם הנבחרים שבאומות, כל מה שהשם נתן להם הם מרדו בו ובגדו בו עד כדי שהרגו את הנביאים שלהם. ואנחנו נלמד אותם לכך. זאת אומרת, כל הסיבה שיש חמאס, זה בגלל שהיה בין היהודים אנשים רשעים שבגדו בהשם. ברוך השם, יש נבואות, חזרנו לארץ, אבל תזכרו, אנחנו היום בזמן רגיש מאוד. הגמרא אומרת, רוצים להינצל מגוג ומגוג, צריך תורה וגמילות חסדים. הרבה הרבה תורה, גם בדרכים, כל הזמן, USB, דיסקים, ספרים על שולחן שבת, לנצל כל דקה ללמוד הרבה תורה, זה מה שיציל אותך, זה האינשורן שלך, זה הביטוח שלך ביום הדין, התורה, והרבה חסדים, תרומות, חסדים, עזרה לארגן שיעורים, זיכוי הרבים, עזרה ליתומים, לאלמנות, לשכנים, לזקן, לסבתא שלך, חסר למי לעזור? לכן כל הזמן תהיה עסוק בדברים, כמה שיותר אנשים תלויים בך, ככה החיים שלך יותר מבוטחים. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה לצייר 50 איש. אתה תומך בזה, עוזר להוא, עוזר לשכן, עוזר לשכנה, עוזר לסבא, אתה מטפל באנשים, אתה דואג להם. עכשיו אם הקדוש ברוך הוא ייקח אותך, שומעים? אם הקדוש ברוך הוא ייקח אותך, אז מה יקרה? האנשים האלה יהיו בצער, והוא לא רוצה שהם יהיו בצער, אז בזכותם אתה ניצל. ואני רוצה לסיים, אתם יודעים, ביקשו ממני מאמריקה, ללכת לדבר, בזכותכם ניצלתי. מי ארגן פה את הדרשה? בזכותך ניצלתי. אמרו לי, לך תדבר, אתה יכול ללכת לדבר בלוויה של איזה אחד בן 40 שנפטר מדום לב? מה אני יודע מי זה? אמרתי, הייתי הולך בשמחה, אבל הלילה יש לי שתי דרשות. יש לי דרשה בשש, ככה שאני לא אוכל ללכת לשם. אם לא היה לי את הדרשה פה היום ברמלה בשש, אז הייתי הולך לשם. אך תוך כדי שאני אמרתי, אני לא יכול, אז אמרו לי, אתה יכול אולי למצוא מישהו אחר שילך? אמרתי, מה עכשיו, בחצי שעה למצוא מישהו אחר שילך, בכזו שערה? לא מאמין. אז בינתיים עוד מישהו שלח לי.
תשמע, בן אדם הזה שאנחנו מבקשים ממך שתלך לדבר בלוויה שלו, בהשכרה שלו, הוא מישהו מאוד מפורסם. ושלח לי את המודעת אבל. מיד עשיתי גוגל, מה התברר לי? שזה אחד מגדולי מחתיאי הרבים בארץ. בגיל 40, הקדוש ברוך הוא, עצר לו את הלב. לא חלילה שאני מאחל לו רע, צר לי עליו. אבל גם זה מכוונים משמיים. מי יבוא וידבר בשיבה שלך ומה יגידו עליך. לא יודע איפה זה בדיוק. בקיצור, מישהו שיש עליו קופת שרצים, לא עלינו, שהוא מחתיא רבים, כל מיני תועבה ודברים כאלה. בקיצור, קודם כל אני, בשבילי זה גם ביזיון, לבוא, עכשיו צריך לבוא ולעשות שיעור לעילוי נשמת ניצן הורוויץ, שם רשעים ירכב. אין ביזיון יותר גדול מזה. זה נורא והיום, מה אתה הולך ללמד על אחד שהכיס את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לקח אותו בטרם עת? מצד שני, רחמנות על כולם גם. גם הרשעים, רחמנות עליהם, מה הם צריכים לעבור עכשיו? אז מה נעשה? לכן אני אומר, אל תסמוך על אנשים שיבואו ידברו בלוויה שלך, או בשיבה. תגיע למצב שיהיה דברים טובים להגיד עליך. השיעור הזה, בעזרת השם, היה לעילוי נשמת דוד בן רחל, ניר בן חנה, לעילוי נשמת אדי אדמונד בן נג'יה. לרפואה, סליחה, חתמת לי לעילוי נשמת בטעות. לרפואת אדי אדמונד בן נג'יה, לבריאות ורפואה שלמה ללירז, לרלי לירז בת דיאנה, אורנה בת ולנטין, יהודה בן מרי ואילי חיים בן מוריה, בעזרת השם, וגם לעילוי נשמת דוד בן מסעודה, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, הוא ושאר בני ישראל שוכבים עמו. בכלל הרחמים והסליחות וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יקדים תורה ויד